הוא בא להלוויה של אבא שלו. הגדלתם את הבית? אני בניתי את הבית מחדש. קל היה החדר שלי. שלום. שלום. מי אתה? אני דוד שלך. זה שמת באלסקה, קמתי לתחייה. יהודית, איך את יכולה להגיד לי שאני אקרא לך כמו בת, וכל השנים האלה להיות בקשר איתו? בוא ספר לו את האמת. איזו אמת? ההורים שלך לא רצו שאח שלך ואני ניפגש. על מה אתם מדברים שלכם? אני לא מבינה את השפת סתרים הזאת, איזה סודות, מה קורה כאן? טוב שהערת אותי. מה? אני מוכנה. מוכנה למה? לנסוע לאלסקה. אמרתי לך שאי אפשר, נכון? קודם היה אי אפשר, אבל עכשיו זה כבר אפשר, כי יש לנו אותו. את מי? את האוצר. אנחנו לא צריכים יותר עציצים. דברים קצת השתנו, יש תוכניות חדשות. את זוכרת מי הזמין אותו לפה? האבא שלך. הפרינציפ של הצדק הזמין אותו! ואת שתדעי לך שאני פס אימך! ולא שלא הייתי אימא שלי בכלל! לא דידי, אני רוצה להסביר לך! איך הייתה הלוויה? לוויה. היו אנשים. חמישה. מה היינו עושים בלי יהודית? כל אחד יושב במקום שלו בשקט.